Wow. Thank you so much, Mary. You're welcome. זה באמת היה ממש טעים. נקסט, דמיינו את הסיטואציה הבאה. אתם בפקק, בגאה, באיילון, כביש 4, 2, מתים להגיע הביתה או מאחרים לעבודה, ואז אתם לוחצים על כפתור בלוח המכוונים והאוטו פשוט ממריא מהמקום. אז לא, זה כבר לא כל כך חלום. יצאתי לדוכן הישראלי של מכון הייצוא כאן ב-CES בלס וגאס, כדי לפגוש כמה ישראלים שמביאים הרבה כבוד למדינה, וגם את מקי וגיא קפלינסקי, זוג ישראלים שרוצים לעשות את הבלתי אפשרי. קרן, אני מסתובב בתערוכה, ואני רואה שבינה מלאכותית מגיעה לכל מקום. ראיתי חגורה עם בינה מלאכותית, מיטה עם בינה מלאכותית. למה בינה מלאכותית חודרת לכל חור? פשוט מושכת את כולם, היא משפרת את החיים שלנו, היא מכשירה את עצמה כל הזמן, היא מאמנת את עצמה ומשתפרת מרגע לרגע. וזה מה שעושה את זה כל כך סקסי עבור אנשים, כי היא באמת יכולה בסוף להגיע למצבים ולשפר אותנו בצורה שלא ידענו ולא חלמנו אפילו כבני אדם. ולכן אתה באמת רואה את זה בכל אחד מהתחומים פה. תראי, אתם מתעסקים בזיהוי כלי רכב. זו טכנולוגיה שחשובה לחיים שלנו. האם אפשר כבר להוריד את החשדנות ולסמוך על בינה מלאכותית גם כשמדובר ממש בחיים שלנו? אני חושבת שאולי בחיים, בחלק מהדברים כן, אני חושבת שחשדנות זה עדיין תכונה שמאוד מאוד חזקה וקיימת אצלנו. בתחום האוטומוטיב אני מאמינה שזה ייקח עוד קצת זמן. אפשר לראות, גוגל אמרו אתמול שברגע שאתה מגיע למקום לצומת, אז ברגע שאתה רואה מישהו בלי נהג, אז אתה לא נותן לו לעבור. אתה עוד לא יודע איך להתנהל עם זה, אתה מאוד חושש מזה. חשדנות עדיין קיימת, אבל אני מאמינה שלאט לאט זה יתמוסס עם הזמן וישתפר, ואנחנו נראה שבסוף זה ייכנס גם לתחום הזה, ולכל אחד מהתחומים ברגע שאנשים ירגישו עם זה יותר בנוח. אז באמת ב-IoT יש דברים או חגורה שאתה מרגיש עם זה אחלה ואתה רואה את זה, אז אתה מרגיש עם זה מאוד בנוח, אבל בתחום של אוטומוטיב יש בזה עוד המון המון שאלות פתוחות, וברגע שהדברים יעטו ויקחו עם הזמן שלהם, אני בטוחה שזה גם יגיע לשם. וכאן באמצע הדוכן הישראלי מצאנו הבטחה מאוד מיוחדת. שלום מקי. שלום לך. מה אתם עושים פה? אז אנחנו ב-NFT, אנחנו מפתחים מכונית מעופפת הישראלית, שזה נוסע על הכביש כמו מכונית, עושה בעצם vertical take off and landing. כלומר, המראה ונחיתה אנכית, כמו מסוק, לא כמו מטוס, כמו מסוק, כן. מסוק, ופותח כנפיים וטס כמו מטוס. עכשיו תראי, אני זוכר שכבר ראיתי הבטחות כאלה לא מעט בעולם. מכוניות שנוסעות, ואז הן ממריאות, ואז נוחתות שוב, ונוהגות על הכביש. רוב הדברים האלה נשארו ברמת הסרטוט והדגם. שלכם באמת יעבוד? כן. והטכנולוגיות כבר פה, ויש לנו את המהנדסים הכי טובים בישראל, מחברות כמו אלביט ותעשייה אווירית, ובאמת אנחנו גאים להגיד שאנחנו כבר אוטוטו שמה. פרוטוטייפ הראשון שלנו במידה אמיתית, actual size, זה מוכן בסביבות אוקטובר, השנה הזאת, אז זה יהיה מוכן, ונעשה את הפלייט טסט הראשון שלנו בסוף שנה. וואו. עכשיו תראי, תוך כזה שאת מדברת, אני מסתכל כאן על הסרט הדמיה, ואני נורא רוצה לראות איך זה נראה, הכלי רכב שלכם. לא בדיוק מבינים, יש לך תמונה יותר טובה להראות לי? אז כרגע אנחנו, מה שאתה רואה זה רק בעצם טיזר. אנחנו לא יכולים להראות את כל העיצוב הזה, את הפרטים. אבל מקי, אם את לא מראה לי את הדגם בעיניים, איך אני אמין לכם שדווקא הדגם שלכם יעוף כשאחרים לא מצליחים? אז אני יכולה להגיד לך, כרגע עורך דין שלנו לא משה להראות את כל הפרטים בעיצוב, אבל לפני הפסח, נגיד עוד חודשיים, אנחנו נבוא ולהראות לכם. אוקיי, אנחנו נחכה לכם באולפן. מקי, תודה רבה. נקסט, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, אחריה אני הולך לנגן על פירות. נקסט, כבר חוזרים.